שימו לב, אמרה. עדי עומד על הקו המרכזי הצהוב וקצה המסלול שעליו הוא עומד זה נקרא קו האפס, אסור לו לעבור אותו, אם הוא עובר אותו הוא נפטר. אמן. שימו לב, מעגל ביניים, תרגיל ואין מסובך. אנחנו בהמשך היום נדבר על כל התרגילים, מה זה דורש מהטיסנאי, מה זה דורש מהמטוס. כל מטיסי המסוקים מתבקשים להגיע למזכירות. כל מטיסי המסוקים מתבקשים להגיע למזכירות לבדוק את תרגילי החובה. פיקי וולטר גם כן מתבקש להגיע. כל מטיסי המסוקים להגיע לפיקי וולטר לבדוק את תרגילי החובה. הטיסן בעצם נמצא מעבר למהירות הסול. תרגיל טורטרול, ניתן פשוט עומד ונתמך בכוח המנוע. זיר, אתה יכול לנחות, יופי, תודה. יוד כפיים לזיו ביטון על הטיסת טיפוס, הטפה ונחיתה.
אורן בניר.